אבל בוא נשחק ביחד. מה? בוא נשחק ביחד. זה לגו. יאללה, אז תתחילי לבנות והרבה יעזור לך. מה את רוצה לבנות? מה את רוצה שנבנה? בואי נבנה, מה את רוצה? בוא. יאללה, בואי. בואי. מה אנחנו בונים? כיסא. יאללה. אבא שלי כיסא. סחבה. אז מה בונים עם זה? על כזה? עכשיו גאיה. כיסא. פה זה גם כיסא. פה. כיסא פה. אולי תשימי עוד אחד כזה גבוה, ואז יהיה לך כיסא גבוה. קחי. יפה, ועליו תשימי את הכיסא. מחר, מה זה חלון? מה זה חלון, אבא? יאללה. זה חלון. מה זה חלון כזה? יאללה, בואי. זה קטן לחלון. מה זה חלון? חלון? מה זה חלון?